שלום, שמי סול צבי, יזמת ומנכ"לית בתחום הייטק, זמרת יוצרת. רוצה לספר לכם משהו מטלטל שעברתי בחיי. אה, הרגע הכי מטלטל בחיי. אה, אני חושבת שהמעבר לארצות הברית היה איזשהו רגע מטלטל, זה לאו דווקא עם קונוטציה שלילית מן הסתם, זה איזשהו רגע מאוד משמעותי שחווית משהו על עצמך. אז אני חושבת שהרגע של המעבר לארה״ב, לוושינגטון, חייתי בסיאטל כשנתיים. זו בהחלט הייתה חוויה שנתנה לי הרבה ולמדתי מתוכה הרבה. וזו הייתה אחת החוויות המטלטלות באופן החיובי. הרגע זה רגע שהוא יחסית פשוט, כי הכרת, זאת אומרת, כשאתה מבין שאתה הולך לעבור מדינה, אז יש את ההבנה הלוגית ויש את הפולו-אפ שמגיע אחר כך, שזה איזושהי הבנה רגשית. ואני חושבת שאת ההבנה הרגשית לא חוויתי באמת עד רגע הנחיתה של המטוס בארצות הברית. ואז פתאום התחלתי לקלוט שהשכרתי איתה דירה בבית, זאת אומרת בישראל, וכל החפצים שלי באיזה קונטיינר בסירה בדרכם לארצות הברית. והנה אני נוחתת, ואין באמת דרך חזרה בזמן הנראה לעין. זו הייתה בהחלט חוויה, הלם ראשוני. זה מרגיש קצת לוסט, זאת אומרת, uh, התחושה הראשונית ברגע של הנחיתה זה איזשהו, אתה מרגיש אבוד, גם משהו ב, באחיזה הזו של, של השפה, השפה האנגלית ולעומת השפה העברית. למרות ששלטתי בה נפלא, הרגשתי איזשהו סוג של ריגרסיה, uh, גם בצורת הדיבור, בגלל שאיזה משהו בהוויה שלי נשאר בישראל ולקח לי זמן. הגוף היה שם, אבל לקח זמן לחוש באמת את המעבר ולהטמיע אותו ולהבין שעשיתי שינוי. אומץ, הכותרת של הנסיעה הזו הייתה אומץ, לעשות משהו שתמיד הערצתי אצל אחרים ופחדתי ממנו נורא, כי אני אדם מאוד שורשי ומאוד מחוברת לשפה ולמקום ולחברים ולתרבות הישראלית. Uh, ותמיד מאוד הערכתי, אפילו הרצתי, אנשים שדיברו על זה שהם חוו שנתיים בלונדון, שנה בפריז, שלוש שנים בבוסטון וחזרו. זה נורא הערכתי איתה, את המטען הזה, התרבותי, שאתה יכול ללמוד משהו ולחזור עם הדבר הזה uh, לשורשים שלך, לסביבה הטבעית שלך ולעשות עם זה משהו. Uh, האמת, כשראיתי תמונה שלו, זה היה משהו לא שגרתי כל כך, הרבה קודם, או לפני שפגשתי אותו. הבנתי שמשהו שם, יש איזשהו חיבור. מאותם הרגעים שאתה, שאתה מתחבר לאיזשהו משהו, שאתה מרגיש שזה משהו מאוד אמיתי בתוכך, דיברת על משהו שמטלטל אותך, זה סוג הדברים האלה שהם טלטלה חיובית, שאתה מרגיש את הלב שלך פועם ואתה מרגיש ש... שקורה משהו. הייתה איזושהי, אתה יודע, גם כשאתה מגשים חלום, אז uh, ברגע ההגשמה, חוץ, אחרי שאתה ככה, העושר הראשוני מתפוגג, אני חושבת שיש איזה סוג של אכזבה ראשונית, uh, באופן כללי אגב, אבל בכלל על חלומות, uh, על דברים שאתה נורא משתוקק אליהם. Uh, כי הדמיון שלנו בדרך כלל, אם אנחנו אנשים uh, יצירתיים, uh, הדמיון שלנו מאוד מפותח, ולפעמים המציאות היא הרבה יותר פשוטה והרבה יותר יומיומית, גם כשאתה חי את החלום. אז אני חושבת שבשנייה הראשונה היה כזה תעצת, כאילו, אבל דקה אחרי זה, או יום אחרי זה, אה, זה, זה שוב התחבר לאותם מקומות אה, אמיתיים, אפשר לומר. פי... התאהבות באופן כללי גורמת לך להיות אדם יותר מרוכך, אה, יותר רך, יותר עגול. פי... לא, זה פשוט, פשוט דמות, כאילו שתי דמויות. יש את הדמות, למרות שהיום כבר פחות ופחות, כשאתה מתבגר, זה עוד יש יותר קורלציה, או יותר חיבור בין, בין, אתה יודע, בין איש המקצוע שאתה לבין האדם שאתה, זאת אומרת, בהתחלה, או ככל שאתה יותר צעיר, אתה מנסה... ללבוש איזה חסות כזאת, במיוחד אם אתה פועל בתפקיד, זאת אומרת, מתפקד בתפקידים בכירים, או כזה שדורשים איזושהי רמה של סמכות, אז אתה משחק איזשהו תפקיד, זה בעצם משחק כל הדבר הזה של התפקידים. ואז יש איזשהו פער. אז המקום שהייתי בו, ואני חושבת שעם הזמן הוא, הוא השתנה, בזכות כל מיני דברים שחוויתי בחיים שלי, Uh, זה, זה החיבור בין הדמות המקצועית לדמות שלי כאדם, uh, שבהתחלה היה איזשהו, איזשהו ריחוק בין שתי הדמויות, איזשהו משחק תפקידים. ככל שהייתי יותר צעירה, בתפקידים יותר בכירים, אז הייתי באיזשהו משחק תפקידים uh, שעזר לי להתמודד עם התפקיד, שעזר לי uh, להיות יותר סמכותית אולי, ובאיזשהו שלב uh, הבנתי שאין בזה צורך באמת. <ח> <ח> המקצוע ש... שהייתי בו הרבה מאוד שנים היה אבטחת מידע. ובאותה תקופה שהייתי ב... ב... בעולם הזה, זה היה עולם מאוד צעיר, וקרו שם הרבה מאוד דברים, זאת אומרת, היה שם הרבה מאוד ברדק. הרבה וירוסים ופריצות וחוסר ודאות ופחד. ואני חושבת שכשהובלתי שכש... את התחום הזה במייקרוסופט, הקמתי אותו בעצם, במייקרוסופט ישראל, אז הציפייה לפגוש אדם שעוסק בתפקיד הזה, זו הייתה ציפייה לאדם בוגר, שערות לבנות קצת, חווה משהו, ראה משהו. וכשהגיעה בחורה בת 27, זאת אומרת, לפעמים היה זה את הברייר הראשוני של, של מעבר לחזות שלך, שהיא נראית צעירה, אלא ברגע שאתה מתחיל לדבר או להסביר את הדברים המקצועיים, גם שיהיה... להתמודד עם אותו ברייר ולומר בעצם, אתם יכולים גם לסמוך על... על ההיצעה המקצועית שלי. אני מאוד מאוד אהבתי את מה שעשיתי מה, במייקרוסופט מה... ישראל, כי הייתה לי, היה לי חופש מוחלט, ואני חושבת שזה אחד הדברים שהמנהל שלי, ובכלל האינביירמנט, הסביבת עבודה, אפשרו לי, זה פשוט לפעול, לעשות מה שאני מבינה. אני חושבת שגם לא היה מישהו שבאמת הבין בזה כל כך אז. אני מניחה שהיום המצב הוא שונה. ומתוך כך נתנו לי באמת את החופש המוחלט לעשות מה שאני מבינה וגם לקחת את האחריות אם אני מוכנה לעשות דברים שהם ריסקיים, הם קצת מסוכנים אז גם נתנו לי, אמרו לי, אוקיי, הולכים איתך אבל גם תיקחי את האחריות במידה וזה לא יצליח ואני חושבת שזה הדבר, הדבר הכי נכון עבורי באותה תקופה שאף אחד לא, לסופר משהו שאף אחד לא יודע זה, אתה יודע, תמיד יש מישהו שיודע משהו עליך שאף אחד אחר לא יודע. יש את הבטחת עמידה <laughs> אומרת. <laughs> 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 uh, כמובן כותבת, יוצרת, מנגנת, מופיעה. Uh, זה התחביב רוק, <laughs> זה, זה הדבר הכי מופרע פראי שאני עושה. <laughs> הוצאתי אלבום לפני כשנתיים, שנקרא מגיע משם. זה סוג של הגשמת חלום, סוג של משהו אמיץ, אני חושבת שמבחינתי, שאני עשיתי. גם העבודה לאלבום, גם העשייה, גם ההופעות, הם אחד הדברים הטובים, אני חושבת, אחת הבחירות הטובות והמוצלחות שלי בשנים האחרונות.